תושבי בירת הגולן קצרין לא ישנים טוב בשבועות האחרונים. במשך שנים נמנע צהל מלהפגיז בסמוך לשכונות המערביות בלילות בעקבות הסכם מן העבר, אבל לאחרונה חזר צהל להתאמן, הפעם באזור הצפוני של קצרין. על התושבים שלא נרדמים ועל הקרע המתמשך בין תושבי הגולן לצהל, בכתבתו של רן בר מעוז. קצרין, מועצה מקומית קטנה שמונה בקושי 8,000 תושבים, ידועה בעיקר בשל היותה עיר צעירה בת 35 בלבד, ולאחרונה היא מצליחה גם לשבור סטריאוטיפ, את סטריאוטיפ העיר הפסטורלית. העיר הזאת מופרעת בלילות על ידי צהל שמתאמן כאן, ולפעמים זה בלתי נסבל ומבהיל. תושבי קצרין המוקפת בבסיסים צבאיים, נגמשים ורכבים צבאיים כל שעות היממה, כבר מורגלים לידי הפגזים. פה במקום הזה ובכניסה לקצרין בעצמה, המוביל היה עומד לרוחב הכביש, מכונית שהייתה באה מאיזשהו צד, פשוט הייתה יכולה להיכנס בו. לפני 5 שנים הצליחה העיתונאי דניאלה שאול, לאחר מאבק של 30 שנה, להגיע עם צהל להסכם, לפיו אימוני לילה לא יערכו לאחר השעה 11 בלילה. נגיד, הם צריכים לעשות ירי לילה, אוקיי, תראו את 30 הפגזים שאתם צריכים בשעות החושך לכל לישון. לא, כל חצי שעה פגז, וככה יום ולילה, אי אפשר היה לישון. ואני עשיתי למנהל, אני לא ישנה, אוגדונר לא ישן, אלוף פיקוד צפון לא ישן. למרות החתימה הרשמית, חידש צהל לאחרונה את ירי האימונים בלילות, ומה עם ההסכם? לזה הצבא מצא פתרון כשעבר לערוך את האימונים כמה קילומטרים מערבה. מצד אחד ההסכם היה על אחמדיה, אבל עשו לנו איזה אצבע תלמודית ותיקו את הירי לצנובר. גם אבנר לוטן, עיתונאי ותושב קצרין במשך 25 השנים האחרונות, חי את ההפצצות. לדבריו, היחסים בין צהל לתושבי הגולן מתוחים גם כך, בשל העובדה שקצרין לא יכולה לגדול ולצמוח בגלל הבסיסים. קצרין הייתה אמורה להיות כמו איזה מין פרפר כזה, זאת אומרת, צד אחד, כנף אחת פה, כנף אחת פה. צהל לא מוכן שיבנה שום מבנה מעבר לכביש. כך או אחרת, התגובה שצהל פרסם לאירועים המדוברים היא שלא מדובר בירי מרגמות, אלא בירי רגיל. עשו טריק, אבל זה צהל שלנו, צהל הוא לא אויב, צהל הוא המגן שלנו, ואנחנו מבקשים להזכיר לכל המגדים בצהל, האורות שאתם רואים בלילה זה לא האורות של עזה, ששם יש את החמאס ואת המחבלים, האורות האלה זה של העיר העברית קצרין. על דבר אחד כולם מסכימים, אפשר להתאמן, להפגיז ולראות, אבל גם אפשרי לעשות זאת לא על חשבון שנת התושבים של קצרין. אם אנחנו נראה שצהל הופך את זה לשיטה, הרשות תצא למאבק חריף נגד צהל. אנחנו רוצים שצהל יתאמן, יהיה מוכן, אבל שיתנו לילדים לישון בשקט. ובנושא הזה מצטרף אלינו סמח"ט נחל וסגן אלוף במילואים בני גנור, שלום לך. שלום לך, שלום הצופים. אז מצד אחד צהל לא בדיוק הפר הסכם, אלא מצא מעקף, אבל בשורה התחתונה תושבי קצרין לא ישנים בלילה. אני רוצה לשאול אותך, כתושב הגליל וכקצין בצבא, מי צודק בוויכוח הזה? אני לא חושב שאפשר לקבוע מי צודק. מצד האזרחים, אורח חייהם חשוב להם, שגרת השקט, אנשים באו לרמת הגולן בשביל השלווה, בשביל איכות החיים, ולא בשביל הבומים של התותחים. מצד שני, הצבא מתאמן שם. הצבא, תפקידו לשמור על כוננות, על ערנות, על שגרת אימונים, על כשירות, על חדות. זה חלק מהעניין. יחד עם זאת, אני חושב שאפשר לעשות שינויים בעניין הזה ולשנות כל מיני עמדות. כן, אתה מדבר על שינוי עמדות מצד צהל, אבל בוא נדבר על דברים יותר אופרטיביים. מה אפשר לעשות בפועל עכשיו? אני חושב שאפשר להיפגש עם ראשי הצבא ברמת הגולן, לדון איתם על העניינים האלה, ובמידה וצריך גם להפעיל לחץ ציבורי כזה או אחר, על מנת שיהיה יותר תקצוב בשביל להזיז את כל מהלך או שגרת האימונים שקרובה לעיר למקומות אחרים, כי בסוף הכל פה זה עניין של עלות כספית. להזיז כלים מכאן או לשם, זה עניין של שעות מנוע, זה עניין של דלק, בסוף זה מתבטא בכסף. אפשר למצוא לעניין הזה תקציבים, אין לדעתי בתקציב משרד הביטחון, ואין בתקציבים אחרים על מנת לשרת את איכות החיים ואיכות הסביבה של תושבי קצרין. רצון טוב מצד הצבא זה תמיד יפה, אבל למה צהל בכלל מגיע למצב שהתושבים מתלוננים? למה מלכתחילה לא להפגיז מעט יותר רחוק, ושלום על ישראל.
את יודעת, יש כאלה שמלינים על כך שהצבא יורה בסמוך לבית, ויש כאלה אחרים בקצרין שכשהצבא לא יורה, הם חוששים שהצבא יפסיק להתאמן והוא מאבד את הכשירות. כך שהשאלה, את מי את שואלת ברחוב בקצרין, אפשר לשאול את השאלה לכאן ולכאן, אני חושב שצריך לקחת את השאלות האלה בפרספקטיבה הראויה. תראה, כך או אחרת, רוב המרואיינים בכתבה מדברים על נתק עמוק בין תושבי קצרין לצבא. איך לדעתך אפשר לפתור את הסכסוך הזה? קשה לי להאמין שיש נתק. כפי שאת מציינת זאת, אני כן חושב שיש מקום להידברות. המרחק הוא מספר קילומטרים בין מפקדת רמת הגולן לבין מועצת קצרין. בסוף, חיים אחד בתוך השני, חיים אחד מהשני, ניזונים אחד מהשני. רק בהידברות. סמח"ט נח"ל וסגן אלוף במילואים בני גנור, תודה שדיברת איתנו. תודה לך, חג שמח.